המזווה האיום של סבתא טנטקלס. או, כן. נוף נפלא יש היום. אם אתם אוהבים צריפים וזנחים ומתקלפים. נמאס לי! הבית שלי מבולגן. אני לא יכולה לחיות ככה יותר. עם עבודה קשה וקצת תושייה, אפשר לסדר פה את הכל. אני רק צריכה למצוא פרייר שיעשה את זה בשבילי. טובי דובי דול, מתחרז עם כחול. שלום לך, בני. איך הולך עם הכביסה שלך? יופי! אני בדיוק עוברת פעם שנייה. זה נפלא. תגזרי את הדשא! אני מקווה שאתה עושה חלונות! זאת עבודה קשה לגרום לאחרים לעבוד קשה בשבילך. המופע של פטריק,